היי חברים, מה קורה? זה פרק ראשון והיום אני אראה לכם איך להשתמש בתוכנה בנדיסם. אוקיי, קודם כל אני אראה לכם איך לעשות הרבה דברים. אתם בתחילת התוכנה, אתם נכנסים, לוחץ לכם פה כללי, זה ככה אצלכם. אתם רוצים להקליט, אתם לא יודעים איך להקליט, אז אתם לוחצים פה ואתם מכוונים את המסך על מה שאתם רוצים. וזהו, מה אני אגיד לכם? זה כל מה שצריך בשביל צילום מסך. אבל זה רק צילום מסך. אם אתם רוצים שישר כשאתם פותחים את המחשב, התוכנה תעלה לכם למעלה, אתם לוחצים הרץ את התוכנה בהפעלת המחשב. אני לא רוצה את זה, אני עושה לא וי. לאחר מכן, הבאת החלון, לא זה כל מיני, אתם תראו. התחיל להקליט. אם אתם רוצים שישר זה יקליט לכם שאתם תדליקו את המחשב. קליפים אתם אוכלים, פלט, אתם מצלמים תמונות. הופה, ראיתם איזה יפי? קבלו. וזה כל מיני, כאילו, אתם יכולים לעשות הרבה דברים. תודה שצפיתם, ואם אתם רוצים עוד דברים, יש לכם, הנה אני אראה לכם עוד דברים. יש לכם פה צילום מסך, זה כאילו הוידאו. מקש קיצור, כאילו מקש ככה קיצור. אפל אחידה רב פעמית, לא רוצה. הצג מצביע עכבר, זה מה שאתם רואים מהעכבר שלי. השמץ צליל אחידה, לא רוצה. איכות אני רוצה גבוהה, כי זה הכי טוב, אני אומרת לכם. הודות החברה אתם חייבים רישיון, אבל אני לא חייבת רישיון. כי אם יש לכם ערוץ ויש לערוץ שלכם רישיון, אז כן. אז זה מה שאתם בינתיים לא יכולים ללמוד. וזהו, אוקיי. והנה, פה אני אראה לכם עוד משהו. אתם לוחצים הגדרות, שמע. אם אתם רוצים שזה ישמע לכם מיקרופון, זה. יופי. אותי אני שומעת. למה אני שומעת דווקא? זה לא משנה פה מה תשנו. תסתכלו פה. ראיתם? אוקיי, אז זה מה שצריך בשביל התוכנה שלי. לא שלי, זו תוכנה כשאני משתמשת בה. מצלמת אינטרנט יש לכם? לי אין מצלמת אינטרנט, זה לא נורא. לוגו זה כאילו קישור, זה סתם לוגו של התוכנה. אני לוחצת פה, אני בוחרת לי צבע וכל מיני הגדרות. אני גבוה, רגיל. אישור, ותודה שצפיתם אצלי, יאללה ביי.